תודה רבה, יאללה, אנחנו לכותרות חדשות הערב. ישראל במלחמה. בחמאס מוכנים לשחרור 50 ישראלים תמורת 3 ימי הפסקת אש. ישראל דורשת שחרור עשרות נוספים. לא נוותר, רוצים אותם מהר. הפשיטה על בית החולים שיפה. כוחות צה"ל סורקים אחר מנהרות ותשתיות של חמאס. אמרו לנו שלא ניכנס לשיפה, נכנסנו. אין מקום בעזה שלא נגיע אליו. ה-BBC טען שצה"ל פוגע בצוותים רפואיים ונאלץ להתנצל. And now an apology from the BBC. We said that medical teams and Arab speakers were being targeted. This was incorrect. קרוביה של ליאל חצרוני בת ה-12 ערכו לטקס פרידה אף שגופתה טרם זוהתה. זה מקום טוב יותר עכשיו. תעדכני מדי פעם מלמעלה. העדות הדרמטית של האישה שהייתה לצידה של ליאל כשנלקחו כבנות ערובה בבארי. אני שומעת כל הזמן את ליאל צועקת ובוכה וצורחת מפחד ומבקשת עזרה. אלמנתו של גיבור כיתת הכוננות של קיבוץ ארז, אמיר נעים, שנושאת ברחמה את ילדם הראשון, מדברת עם כתבנו. פשוט מסרבת להאמין, כי זה אמיר. זה לא יכול להיות. הוא תמיד קפץ, אבל הוא גם תמיד חזר, אז כאילו, איך הוא לא חוזר? כהן מוזיקת הטרנס בישראל שאיבד את בנו במסיבת הטבע, ומאז לא יכול לנגן. בימים של געגועים, אז אני בא לפה, ולפעמים אני פשוט לוקח ויושב איתו. ככה. ואני מחבק אותו. וגם שליחנו עם הילדים מהעוטף שהפכו לאורחי הכבוד במשחקי נבחרת ישראל. מה אתה רוצה שיקרה היום? שישראל תנצח. עם ישראל חי! שלום לכם. התפתחות בעסקת החטופים. קטר מציעה לישראל עסקה שתכלול שחרור עשרות ילדים ונשים תמורת 5 ימי הפסקת אש ושחרור מחבלות ומחבלים קטינים מהכלא הישראלי. במקביל לכל זה, כוחות צה"ל בפשיטה דרמטית הלילה על בית החולים שיפה פורצים למתחם הרגיש, מנטרלים מטענים, מחסלים מחבלים ומתמודדים בעוצמה ותעוזה רבה במוקד מכונת הטרור של חמאס. ותמונה מרגשת שמגיעה מלב עזה עם דגלי ישראל, טקס הענקת קומתה שם של לוחמי צנחנים. אנחנו הערב עם כל הכותרות והעדכונים של הכתבים והפרשנים שלנו מצפון ועד דרום. פותחים בך סולימאן מסעודה כתבנו עם הפרטים על עסקת חטופים מתגבשת. נכון מיכל, הפרטים האלה מתגבשים והמגעים נמצאים בשלבים מתקדמים, כך לפי אותם גורמים המעורים במה שקורה בחדרים הסגורים, והיום גורם המעורה בפרטים נותן לנו את הפרטים על העסקה שנמצאת בשלבים המתקדמים האלה בין שני הצדדים, כאשר בשלב הראשון מיכל, חמאס ישחרר ילדים חטופים שהוא חטף ב7 לאוקטובר, בנוסף ישחרר גם את האימהות של אותם ילדים, ומה שנמצא עכשיו על הפרק זה השאלה האם ישחררו גם נשים מבוגרות. אני שואל האם מדובר ב50 לפי אותו דיווח שהיה היום ברויטרס, ומה שאני שומע שמדובר ביותר מ50 חטופים בעסקה הזאת המתגבשת. ובואי נדבר מיכל גם על הצד השני, מה למעשה ישראל נדרשת לעשות בעניין הזה. אז להבנתי מדובר מיכל במתן הפסקת אש. כן, אז נחזור על הפרטים מיכל של אותה עסקה שמתגבשת כרגע. קודם כל, להבנתי חמאס ישחרר ילדים מעזה שחטף ב7 לאוקטובר, הוא ישחרר גם אמהות של אותם ילדים, ומה שנמצא עכשיו, מה שנידון בשיחות מיכל, זה גם הנשים המבוגרות. להבנתי מדובר ביותר מ50, המספר ששמענו עליו היום בדיווח ברויטרס, ככה אני שומע מאותו גורם המעורה בפרטים. ובואי נדבר מיכל על הצד השני, מה ישראל נדרשת לעשות. לגבי הפסקת האש שישראל למעשה התנגדה לה בהתחלה, להבנתי מדובר כרגע ב5 ימים של הפוגה באש בעזה, וגם שחרור של אסירים קטינים וגם נשים. צריך להגיד, אלה שהורשעו בעבירות טרור
מהכלא הישראלי. בישראל היום אומרים, מיכל, שהלחימה תימשך תוך כדי משא ומתן, ולא רק זה, אלא דפוס הפעולה עכשיו של צה"ל יקבע מה יקרה בהמשך של גורלם של שאר החטופים שלא ישוחררו.